שלום למאזינים, שלום הרב אמנון. שלום וברכה. הרב אמנון, אנחנו עוסקים בהקמת המשכן ובכליו. התורה מקפידה בכלים גם לומר את התפקידים שלהם. היא מדברת, אומר, על הכפורת, אז כתוב, ונועדתי לך שם ודיברתי איתך מעל הכפורת, במנורה נאמר, והאיר על עבר פניה, כלומר, למנורה יש תפקיד. ואני רוצה להתעכב על התפקיד של השולחן, שכתוב כאן אחרי שעושים אותו, ונתת על השולחן לחם פנים לפניי תמיד. כשאני קורא את הפסוק הזה, אני מבין ששמים על השולחן כיכר לחם. אבל הנה, בפרשת אמור, בויקרא כ"ד, פתאום זה לא כיכר לחם, אלא ולקחת סולת ואפיתה אותה 12 חלות, ושמת אותם שתי מערכות, שש המערכת, כלומר, שתי מערכות, כל אחת עם שש חלות, איך הגענו מלחם אחד ל-12, ממש כמו ביעקב אבינו ל-12 שבטים, איך הגענו גם כאן? אני מבין שאתה רומז לכך שמן הסתם יש פה שתי בחינות. אתה מן הסתם אוהב את התשובות האלה. אז האמת שנראה לי שאכן יש כאן שאלה ובאמת שתי בחינות אולי, או שני תפקידים שונים של הלחם. בעצם, למה יש במשכן לחם ושולחן? לפי מה שמופיע אצלנו בפרשה, ונתת על השולחן לחם פנים לפניי תמיד. נראה שבעצם זה חלק ממה שמייצג שהמשכן כולו כביכול ביתו של הקדוש ברוך הוא. הספורנו כבר עמד על כך שמה שמייצג לנו בית זה בדיוק מה שמופיע אצל אלישה, שהאישה השונמית עושה לו עליית גג שיש בה שולחן וכיסא ומיטה ומנורה. ולמעשה זה בדיוק מה שיש לנו במשכן, יש לנו שולחן ויש לנו בעניין הזה כיסא ומיטה, זה היינו הך, הכפורת שעליה הקדוש ברוך הוא שוכן, ויש שולחן ויש מנורה, וזה מייצג כביכול את ביתו של הקדוש ברוך הוא, כביכול שהקדוש ברוך הוא דר בממש ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, דר בתוך המשכן, ומה זה בית? בית סמלי, זה המרכיבים הבסיסיים שיש לו. וממילא השולחן עם לחם הפנים הוא כביכול לחמו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מכירים את הביטוי, לולא מקרא שכתוב אי אפשר לאומרו, אבל לחם תמיד, לחם לפניי תמיד. קורבני לחמי לישי. אז יש, הקדוש ברוך הוא כביכול אוכל לחם. לעומת זאת, בפרשת אמור, כפי שציינת נכון, כשאנחנו מדברים על 12 חלות, אז 12 זה מן הסתם מייצג את 12 שבטי ישראל. וגם ההמשך של מה שנאמר שם, ושמת אותם שתי מערכות שש המערכת, שתי מערכות של שש, זה כבר מזכיר לנו מאוד את מה שיש לנו בבגדי הכהונה, שיש על הכתפיים של הכהן, אבני שוהם, שישה משמותם על האבן האחת, ושישה נותרים על האבן השנית כתולדותם. וגם שם נאמר שהם אבני זיכרון לבני ישראל, ונעשה אהרון את שמותם לפני השם. בדיוק כפי שנאמר על ה-12 החלות של הלחם, של השולחן, של לחם הפנים, שגם שם נאמר שזה בעצם משמש לאזכרה, והיה ללחם לאזכרה. וזה מייצג בעצם את לחמם של בני ישראל. שנמצא לפני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מברך את לחמם של בני ישראל, ועל כן רק שם נאמר שבפועל, והייתה לארון ולבניו, ואכלו במקום קדוש. אצלנו זה נאמר לחם תמיד לפניי תמיד, כביכול הלחם הוא לפני הקדוש ברוך הוא, אבל שם נאמר שבפועל הארון ובניו אוכלים את הלחם כמייצגים את עם ישראל. וכך יוצא שיש באמת שני תפקידים ללחם, הם גם מייצגים כביכול את לחמו של הקדוש ברוך הוא ומשקפים את העובדה שהמשכן הוא מקום השראת השכינה, והם גם מייצגים את לחמם של עם ישראל שמתברך משבת לשבת, ובפועל אהרון ובניו אוכלים אותו במקום קדוש. יפה מאוד, אני רק אולי אוסיף עוד דבר לדבריך, שנלך בכיוון שלך, ניקח את המנורה. יש לנו כאן שבעה
שישה קנאי מנורה בנוסף למנורה עצמה. כלומר, יש לנו כאן שבעה נרות, ועשית את נרותיה שבעה ולה את נרותיה, ועיר על עבר פניה. לעומת זאת, בתחילת הפרשה הבאה מיד, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד, באוהל מועד מחוץ לפרוכת, אשר עלות יערוך אותו, אהרון ובניו, מערב עד בוקר לפני הדבר, חוקת עולם לדורותם, מעד בני ישראל. גם כן, אולי מנורה שנפרסת, שמתארת את כל מערכת היחסים שלנו עם הקדוש ברוך הוא, לעומת נר תמיד, הנר שמייצג לפנינו את הופעת השכינה, במקביל לדברים שאתה... עדותי לכל באי עולם ששכינה כן, שורה בישראל. עדותי לכל באי עולם ששכינה שורה בישראל. יפה. יפה. אז גם בשולחן וגם במנורה אנחנו מוצאים את שתי הבחינות הללו. שבת שלום ומבורך. שבת שלום, שבת שלום.